אומרים שזו מהפכה אמיתית ואכן יש תחושה כזו במגזר העסקי, אומרים שזו רק תחילתו של תהליך שיסחוף אחריו את כל עולם ה-IT בישראל, ואכן כל הסימנים מראים שכך יהיה. אז פרסומות ומיד אנחנו מתחילים. אריק יפה בראיון בלעדי. HP בפרויקט אתגרי במיוחד. ואיך דואגים ל-HP? אספקת החשמל של מדינת ישראל. נמצאים בכל אחד מהארגונים החשובים בישראל. אנחנו מאוד מצליחים ולאורך הרבה שנים. HP is transforming the network for the new style of IT. אנחנו מציעים קודם כל טכנולוגיה מהמדרגה הראשונה, אמינות בלתי רגילה של ציוד וחדשנות כמובן. חברת HP נותנת שירות ברמות שפשוט מאוד, אנחנו לא מוצאים כאלה אצל הרבה חברות אחרות, ואני חושב שהיא מובילה בתחום הזה, וחברת HP היא פשוט מעל לכולם. HP is doing nothing short of creating a revolution. What we can offer our customers today is the best of breed of products and services, and working with our channel partners to fulfill that, to make it happen. I'm very proud to have the position I have today, and certainly spreading the message of what HP can bring to the rest of the world. מיד אחרי הפרסומות, switch to HPN עם אורנה וגורי. רכבת ישראל דוהרת קדימה עם HP. לבקר באתר הפיתוח ביהוד. טלדור ו-HP בפרויקט אתגרי במיוחד. לבדוק כיצד מצילים חיים באסף הרופא עם ממשקי HP. שמח להיות פה, האמת זה משהו שהייתי אומר סתם פעם, אני מאוד שמח להיות פה, אבל מאז שיש לי 4 בנות בבית, אני מאוד שמח להיות איפשהו. זו התפיסה ההוליסטית של HP, הבנה של כל 4 השינויים הטקטונים, ישן וחדש ביחד, וראייה כולל של כל הדאטה סנטר. אנחנו עושים מהפכה בתחום התקשורת. אז אני רציתי שנסכים על דבר אחד, כולנו. כל בית חייב שיהיה בו מחשב. כן, אבל כל בית חייב שיהיה בו מחשב, אבל בגלל מה שאמא מצאה על המחשב של אבא, עכשיו יש לך 2 מחשבים בשני בתים. אני נמצא פה כרגע בחצר תחנת הרכבת הישנה במנשיה. HP היא מה שנקרא one stop shop ללקוח. כל מה שנדרש מבחינת מוביליטי, בין אם זה נושא של תקשורת, בדיקות, אינטגרציה, יישום, פיתוח. HP Software היא החברת תוכנה חמישית בגודלה בעולם, ולנו יש את הכבוד להיות האתר הגדול ביותר מבין כל העשרות אתרים שפזורים ברחבי העולם.
בחרנו לבחור ב-HP למתן פתרון כולל מקצה לקצה של טכנולוגיות HP עבור מרכז הדרכה. תודה רבה לכם, יהיה לכם יום נפלא חברים.